עוד השרון, קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל מילי דמיתיו, בכל הברכות שבתורה הקדושה. שוב, אני שמח להיות פה, בעזרת השם אני רואה שהשתבח שם הולד, הגיעו לפה גם אנשים שאני אוהב, גם ככה פרצופים שאני לא ראיתי אותם בכל השיעורים שעשינו כאן. השתבח שם הולד מהשיעור האחרון שעשינו על כל הנושא של שמירת העיניים. שמעתי שככה מי שבא לפה התחזק מאוד. נשים שבאו ויצאו מהשיעור, שמעתי שהם חלק, גם את האינסטגרם העיפו וגם תמונות משם, גם השתבח שם הולד שמחקו אותם, הבינו מה זה האבון הזה של הכשלת וחד ושלום החטאת עם ישראל, הבינו מה זה שהם חד ושלום שבנות ישראל הם לא הפקר, הם קודש קודשים לעם ישראל. ושמחתי לשמוע שככה מהשיעור הזה יצא ממנו הרבה דברים טובים, גם אנשים שמעתי שבאו והתחזקו מהתקצירים וגם מהשיעור עצמו. ואין דבר שאם זה קל וחומר, באמנו של קל וחומר, מותי זה משמח, אז הקדוש ברוך הוא שמח פי כמה וכמה שעם ישראל בא ושומע שיעורי תורה ודברי תורה, שאין שמחה לשם יתברך יותר גדולה מזו, שהקדוש ברוך הוא אומר שכל המצוות שבתורה, תלמוד תורה אומר את המשנה, תודה רבה, תלמוד תורה אומר את המשנה היא כנגד כולם, שמי שבא לשמוע דברי תורה ומתחזק מהם, גם הוא בא לשמוע ועדיין הוא לא מתחזק מהם, אבל הוא בא לשמוע דברי תורה ושיעורי תורה, בוודאי לי ובוודאי לי שהוא יתחזק מהם מתישהו, כי התורה נכנסת לתוך הנשמה של האדם. ובכלל בחודש אלול הבא עלינו לטובה, אומר הזוהר הקדוש שהשם יתברך נוטע בכל יהודי, בלב שלו, בנשמה שלו, הרהורי תשובה. לא משנה מי הוא, לא משנה איפה הוא גר, גם אם הוא בזימבבואה, אבל הוא מקבל הרהורי תשובה לליבו. ככה זה בחודש אלול. ככה אומר רבי יונתן אייבשיץ בספר שלו. הוא כותב שמה שהקדוש ברוך הוא גם, למה? הוא אומר ככה. הוא אומר שבלעם הרשע רצה לקלל את עם ישראל בחודש אלול. אבל מה? הקדוש ברוך הוא לא שמע לקללותיו. למה? כתוב, הוא תרועת מלך בו. הוא אומר על הפסוק הזה, הוא תרועת מלך בו, מתי שיש כל תרועה, שזה השופרות, שעושים אותם בחודש אלול, הקדוש ברוך הוא חס ושלום, לא שומע לקללות על עם ישראל. הוא שומע רק למה? רק לסליחות. שאין מה שהקדוש ברוך הוא מתאווה אליו יותר, והקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל הרבה יותר, מתי שמה? שהם עושים את רצונו. ואנחנו מתפעלים כל יום בתפילת 18 של הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הרוצה בתשובה. שהשם יתברך הוא רוצה שמה אנחנו נעשה? נחזור בתשובה. שזה הרצון של השם. ומה שקרה פה בשיעור האחרון, שאנשים, השתבח שם הולד, קיבלו על עצמם, אמרו לי, גם שמירת העיניים, ולא לחטוא בזה, והבינו מה זה גודל האבון הזה. וכך בנות ישראל שהיו פה, שמעתי שהם, ממש זה ריגש אותי, לשמוע שבת ישראל ממש מוותרת על מה? על המראה שלה. על המראה שלה. שהתורה שלנו, הקדושה אמרה, שמשה רבנו בא לשם יתברך ואמר לו, ריבונו של עולם, אנשים רוצות להביא את המראות שלהם למה? לבניית המשכן, לבניית הכיור. אני לא מסכים, זה דבר מאוס בעיניי. מה זה אישה הבאה מביאה את המראה שלה? למה? אומרים שבחטא העגל כבר לא היה זהב יותר. אז באה אישה, אמרה, טוב, תיקח את המראה שלי, תבנה בזה את הכיור של המשכן. אמר משה רבנו לשם, זה מאוס בעיניי. זה מיועד ליצר הרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה מה שאני רוצה הכי הרבה. זה הדבר שהכי חביב עליי. שאישה מוותרת על המראה שלה. ומה? ומקבלת על עצמה צניעות, זה הקדוש ברוך הוא הכי מתאווה לזה. הכי מתאווה לזה. שהקדוש ברוך הוא אומר, אריני את מראיך. ארי רק לי את מראיך. כך הוא אומר בשיר השירים. ארי לי את מראיך, אריני את מראיך. אני רוצה לראות רק אותך, שרק אני אראה אותך. שלא שחד ושלום שאף אחד אחר לא יראה אותך. ככה אומר השם יתברך לעם ישראל. וזה מה שהיה בשיעור ככה האחרון ששם היינו בו.
והשתבח שמו שהפירות שיצאו ממנו פירות מתוקים לשם, ואין שמחה גדולה מזאת בשבילי, ואני מודה לכל מי שהיה ותמך ובא ועזר ואמר ככה לעוד אנשים ככה לבוא, והשתבח שמו לעד. יש גם היום פה כמות נכבדה של אנשים, אני שמח מאוד בזה. קהל קדוש, באתי היום לדבר איתכם על מידה, שאני חושב שהמידה הזאת זה מידה שהיא, לצערי אני אומר, היא מושרשת כמעט בכל אדם. ומי שלא, הוא זכה. ומי שאין את זה בו, הוא זכה כפל כפליים. אבל מהגמרא מוכח, כן, בכמה וכמה מהמקומות של התורה, במיוחד במסכת עבודה זרה, שכתוב שמה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה, תגיד לעם ישראל שאני לא אוהב את המידה הזאת. ואיזו היא מידה? אמר להם משה רבנו, דו לכם, אתם כפויי טובה, בני כפויי טובה. שאין מידה, ככה אומר שלמה המלך, תכף אנחנו נבוא ונקריא אותו, שאין מידה בעולם שהשם יתברך לא סובל ממנה, שזה נקרא כפיות טובה. שאם יש בן אדם שהוא כפוי טובה, דו לכם, גם בפן האישי, תתרחקו ממנו. תתרחקו מאדם כזה שהוא כפוי טובה. זה האדם בין המסוכנים שיש. הוא אף פעם לא יזכור לך את מה שעשית בשבילו. בדרך כלל זה נובע ממידת הגאווה. ככה אומר ספר רוחות צדיקים. לפני כמה ימים הייתי בשיעור בעיר רחובות. ושם הם ביקשו שאנחנו נדרוש על איזה נושא מסוים, וחיברתי את זה עם הנושא שהכנתי. ואמרתי שם, דו לכם, אני גם אגיד את זה פה. יש פשע מאוד גדול שמתחולל בעולם כולו. יש פשע גדול שמתחולל בעם היהודי. וזה נקרא ניכור הורי. ניכור הורי זה שאחד מבני הזוג חד ושלום מתגרש, אחד מהשני, והילדים נמצאים אצל אחד ההורים, והם לא נותנים למי? להורה השני לראות אותם. זה נקרא ניכור הורי. זה פשע ממש. זה פשע שאין כדוגמתו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. שהתורה שלנו אומרת, יש פסוק בספר תהילים, אומר אותו דוד המלך. דע לך, ורא בנים לבניך, שלום על ישראל. אומר דוד המלך, תדע לך, שאם יש אהבה גדולה שבן אדם מחכה לו כל החיים, זה ובני בנים, זה הנכדים שלו. ואומר הפרקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, אומר ככה, דע לך, שיעקב אבינו בא מהבית של לבן, והראה ליצחק אבינו את הילדים ואת הנכדים. אמר לו, אבא, ורא בנים לבניך. אבא, תראה את הילדים. שלום על מי? אמר לו, שלום על ישראל. ישראל זה יעקב. אני רוצה רגע לעצור, כי זה מפריע לי מאוד שפעם יש ופעם אין. עדיף שיהיה אין. אומרת התורה, ורא בנים לבניך, שלום על ישראל. ישראל אמר לו, ישראל זה אתה יעקב, אתה ישראל. ורא בנים לבניך, אבא תראה, הבאתי את הנכדים. אומר הפרקי דרבי אליעזר, ויצחק שמח בליבו. מכאן שאין דבר עצום שמשמח את הסבא יותר ממה? מהנכדים. דיברנו מקודם על ניכור הורי, שזה פשע בפני עצמו. אבל אני רוצה להגיד לכם שיש פשע יותר גדול, שזה פשע נגד האנושות, הפשע הכי גדול באנושות, שזה ילדים שעושים ניכור הורים להורים שלהם ולא מראים להם את הנכדים. אין פשע באנושות יותר גדול מזה. זה ניכור הורים, זה ניכור של סבא וסבתא. ויש ילדים שמתקשרים אלינו ואומרים לי, לא ראיתי את סבא כבר כמה שנים. יותר גרוע, יש סבא שהתקשר אליי לפני כמה ימים, מזה חני את השיעור, ואמר לי, לא ראיתי את הנכד שלי, קניתי לו מתנה בגיל 3, היא עומדת ליד הדלת, קניתי לו את זה מצעצועי מורן.
אתה יודע בן כמה הוא היום רבנו? הוא בן 13. ולא זכיתי להביא לו את המתנה שקניתי לו. כי היה לי איזה ויכוח עם אבא שלו על איזה 50,000 לפה, 50,000 לשם בירושה. והוא מעניש אותי. דעו לכם, אם באתי לדבר על כפיות טובה, אין כפויי טובה יותר מזה ילדים להורים שעושים להם את זה. מרוב הצער שהיה לי, עוד שנייה איחלתי לו לבן הזה שגם את הנכדים שלו הוא לא יראה. כי אומרת התורה, ויצחק שמח בליבו. מכאן אומר הפרקי דרבי אליעזר שאין שמחה שאתה רואה את הנכדים שלך. ויש היום ילדים שעושים ניכור הורים. עליהם אומר משה רבנו בגמרא מסכת עבודה זרה. עליהם הוא אומר, אוי ואבוי, הוא נבהל. עליהם אומר משה רבנו, מה? כפויי טובה אתם? בני כפויי טובה. אתם לא מתביישים לעשות ככה להורים שלכם? יש כפיות טובה כזאת? אבא חינך אותך, נתן לך, גידל אותך, ואתה עושה לו את זה? אני לא אזלוג מהשיעור שהכנתי היום, אבל הייתי חייב להגיד לכם את זה. כי אין כפיות טובה יותר גדולה מזו. גם בטבע האנושי, חד ושלום בלי תורה, אתה חייב להורים שלך הכל. אתה חייב לאמא ואבא הכל. גם בלי התורה. גידלו אותך, חינכו אותך, חיסונים, בתי ספר, גנים, מפה לשם, משם לפה, בלי הפסקה, יום, לילה, אין לילה, אין יום, אין כלום. אתה חייב להם הכל. ויש היום ילדים שעושים את המוות להורים שלהם, אני לא יודע איך הם עושים את זה. רבותיי, למדתי דווקא את השיעור הזה מהגמרא שלנו הקדושה. הנושא של הכפיות טובה. והיה לי צער מאוד לקרוא את זה. אבל זה התורה שלנו, זה הגמרא, אין מה לעשות, עם זה צריך להתמודד. יש כמה סוגים של כפיות טובה. למדנו מקודם על כפיות טובה בין הורים לילדים. היום אנחנו נלמד מה זה כפיות טובה בין רב לתלמיד. אומרת הגמרא, מסכת בבא מציע, רבי יוחנן הגדול, אומרת עליו הגמרא, הלכה כמותו בכל מקום, איפה שהוא נמצא הלכה כמותו. אומרת התורה שיום אחד הוא ראה ילד קטן מסתובב, אמר לו, בני, איפה אתה הולך? אמר לו, הרב, אני כבר לא יכול יותר, אני עוזב את הישיבה. אמר לו, בני, אל תעזוב. זה היה איזה תלמיד שלמד בישיבה. אמר לו, בני היקר, אל תעזוב. תלמד, תנסה. הוא לא הקשיב לרבי יוחנן. המדרש אומר, עזב את הישיבה. עברו הרבה שנים מאז. רבי יוחנן היה מתקלח בנער. ככה אומרים שהוא היה יפה מאוד, בלשון העם. שופרה דה שופרה. היה לו פירות ארוכות. שהוא היה מתקלח בנהר, ראו אותו כמה שודדים. ומי שראה אותו, זה ראש השודדים. הלא הוא רש לקיש. ראה אותו, ראה אישה בנהר, קפץ לתוך הנהר. אמר לו, מה זה? אתה גבר? אני קפצתי, חשבתי את האישה. אמר לו, נכון, אני אישה, אני דומה לאישה. אבל בוא, יש לי אחות, מאוד דומה לי, אני אשדך לך אותה. היא דומה לי ממש, היא אפילו יותר יפה ממני. בוא, כדאי לך. אמר לו, ומה אתה, מה אתה רוצה בתמורה? אמר, ראיתי שיש לך כוח לקפוץ משם לפה. אתה אומר, היופי שלי זה יופי של אישה? אני אומר לך, הכוח שלך, כוח כזה צריך לתורה. בוא. בוא נלמד תורה ביחד. בוא. אני אשדך לך את אחותי! אבל בוא נלמד תורה ביחד. אמר לו, בוא. אומרת הגמרא, ניסה רש לקיש לקפוץ לצד השני בחזרה, לא היה לו כוח כבר. למה? נתן את הכוח שלו, אומרת הגמרא, לתורה. ואומרת הגמרא, רבי יוחנן לימד את רש לקיש, מקרא, משנה, תלמוד, הכל, עד שנעשה אחד מגדולי האמוראים.
ויום אחד הם ישבו ולמדו ביחד, ככה מספרת הגמרא, ישבו ולמדו הלכות טומאה וטהרה. אמר לו, תגיד לי, סכין, מה אתה אומר, היא מקבלת טומאה או לא? רבי יוחנן שואל את ריש לקיש. אמר לו, נראה לי שהיא מקבלת טומאה. פיגיון, פיגיון של מלחמה, מקבל טומאה. אמר לו, נראה לי שמקבל טומאה. אמר לו, רבי יוחנן, לריש לקיש, אתה ראש השודדים אתה. אתה יודע אם סכינים מקבלים טומאה או לא. מה אומר לו? ריש לקיש לרבי יוחנן, אומרת הגמרא. מה הועלת לי? אתה מזכיר לי את העבר שלי? אמר לו, פה קראו לי רבי, הרב. ושהייתי ראש השודדים, קראו לי מה? גם רבי, הייתי ראש השודדים, פה אני ראש ופה אני ראש. איך אתה מזכיר לי את העבר שלי? חלשה דעתו של רבי יוחנן. אמר, מה אני, המפרשים אומרים, מה אמרתי לך את זה בצחוק, אנחנו חברו אותה. ואומר הרמב״ם, יש איסור מוחלט להזכיר לאדם את העבר שלו. יש איסור מוחלט. הרמב״ם כותב, אסור להגיד לבעל תשובה, אתה זוכר מה היית פעם? איך היית פעם במסיבות, בזה, בזה? אסור לעשות את זה. אבל אומרים מפרשים לרבי יוחנן היה מותר, הוא היה הרב שלו גם, הוא לימד אותו, זה היה בדרך של בדיחותה. והקפיד רבי יוחנן על ריש לקיש. איך הוא אמר לי דבר כזה באמצע לימוד? אני הרב שלו, איך הוא אמר לי את זה? אתם יודעים מה קרה לריש לקיש? נפטר. באו חכמים, רבי יוחנן, תסלח לו, תחיה אותו. אומרים המפרשים, רבי יוחנן היה גדול, גדול, גדול הגדולים. אמר, אני לא יכול למחול לו. הוא כפר בטובה שלי! מי יוציא אותו מאיפה שהוא היה? מי יחיה אותו? מי הפך אותו מראש השודדים למה? לראש האמוראים. לראש הרבנים. והוא אומר לי, מה הועלת לי? אין כפיות טובה מזאת, הוא אמר. ואומר שלמה המלך, כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. שואלים המפרשים, למה עונש כזה גדול? עכשיו מישהו עשה לך טוב. מישהו עזר לך. מה כתוב עליו? אני אסיר תודה. מה זה אסיר? עכשיו אני חייב לך תודה כל החיים. עכשיו אני חייב לך. לא כתוב המחזיר רעה. המשיב רעה תחת מה? טובה. מישהו עשה לך טובה. למה אתה משיב לו רעה? לא תמוש רעה מביתו. וכל החכמים אומרים, כל המפרשים אומרים, למה לא החיית אותו? אומרים המפרשים, עדיף שהיה מה? כופר בי ולא כופר במי? במי שהיה והיה העולם. כמי שמתחיל בכפיות טובה בין אדם לחברו, בסוף במי הוא כופר? בשם יתברך. מי שלח אותך? לעזור לו. מי? אומר השם יתברך, אני שלחתי אותו לעזור לך. מי שלח את זה שלא היה לו כסף להביא להוא כסף? ואתה כופר בטובה הזאת? רב לתלמיד, אתה כופר בטובה הזאת? השתבח שמולד, אני שמח מאוד, בשיעור דווקא לפני זה שעשינו בפתח תקווה. יצאתי מאיזה שיעור, הוא אמר לי, תדע לך, השיעור הזה, באמת, זה לא אני, זה השם יתברך. השיעור הזה הציל לי את החיים. אני הייתי כבר במדרון תלול. שיעורי תורה הם מצילים חיים. עכשיו דוקטור, אתה בא אליו, כאבי שיניים אדירים. פתאום הוא נותן לך 2-3 זריקות, זהו. כמה תודה אתה אומר לו? איזה תודה, תודה, תודה שאתה עוזר. תודה, אתה החזרת לי את החיוך. לא יכולתי לחייך, אני כבר ארבעה ימים אני עם הכאבים של התוכנת. כמה צריך להודות לשם יתברך? חשבתם על זה פעם? אני סיפרתי את זה פה בפעם האחרונה.
שעשה לי טלפון בחור מקסים, חמד, בשם אביחי תאי. איזה בחור מותק. חמד של בחור. שלח לי אחרי זה גם כמה שירים שלו. אמר לי, רבנו, אני מבקש ממך. תעזור לי, אני רוצה עצות בשמירת העיניים. אמרתי לו, דרך הרבה זמן כבר לא שמעתי שמישהו מתקשר אליי בא בדבר הזה. אמר לי, אני רוצה עצות, איך אני שומר על העיניים שלי. אמרתי לו את מה שכתוב ומה צריך לעשות ומה זה. אמר לי, עכשיו שאנחנו לקראת סוף השיחה, אני אגיד לך מה. אני בקושי רואה בעיניים. ומה שבא אני בקושי אני רואה, אני רוצה עדיין שמירה על העיניים. ביום אני בקושי רואה, בלילה אני רואה כלום כמעט. ואני עדיין מרגיש שאני נופל בעיניים. מה נגיד אנחנו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו 100% לראות? מה אנחנו נגיד? שהשם לרח נתן לך 100% לראות בעיניים. 100% להזיז את הידיים. אתם יודעים איפה אני בא עכשיו? אני מגיע עכשיו מסעודת הודיה, בעיר בני ברק. השיעור הזה בעזרת השם גם הוא מצולם, הוא יעלה גם. אישה, ירדנה ארבל, משפחת ארבל היקרה, ש10 שנים היא חיכתה להשתלת ריאות, כבר הייתה מורדמת ומונשמת, וברגע האחרון מצאו לה ריאות, בימים האחרונים של החיים. 10 שנים לחיות ככה, מבית חולים לשיקום, מבית חולים לשיקום. ומה הם עושים בסוף? סעודת הודיה. חשבתם לעשות סעודת הודיה על השם שאנחנו, ברוך השם, בריאים? אה? חשבתם על זה? איזה יופי שהשם נתן לנו בריאות וכוח ויכולת והשתבח שמולד, ואנחנו מרגישים טוב ורואים ושומעים, ברוך השם. חשבתם על זה? אתם יודעים, עשינו שם סעודת הודיה, היא בכתה והתרגשה מאוד. אמרה, תודה לשם שקיבלתי את החיים במתנה. כל בוקר יהודי אומר, מודה אני לפניך, שהחזרת בי נשמתי, כי יש אנשים שלא מתעוררים בבוקר. אתם מבינים את זה? כמה צריך להאריך את החיים האלה? לא להיות כפויי טובה לשם. לא להיות כפויי טובה למי שעזר לך. למי שאיר אותך כל יום. שאתה אוכל המבורגר 300 גרם ואחרי זה הולך לישון. מה, והגוף ממשיך לעבוד רגיל, אתה בכלל לא מרגיש, הכל עובד שם, שעות נוספות. חשבת להודות על זה לשם? אנחנו לא חושבים על זה לפעמים, רבותיי. כמה צריך לעבוד על המידה הזאת, הכפיות טובה. כמה צריך להודות, לא לשכוח למישהו שפעם עזר לך, תמך בך, נתן לך, העיר אותך, עזר לך. אני רוצה לספר לכם איזה משהו אישי גם על עצמי. יושב פה מישהו בקהל הקדוש, ככה, את אורחם, אני לא אגיד לכם גם מי זה, שבשיחה אחת של התעוררות, אני חייב לו את החיים. בשיחה אחת, שבזכותו אני אלך עם ציצית היום, והלבשנו עוד אנשים ציציות. שבזכותו יש לי מיטה יהודית בבית, משיחה אחת שלפני כמה שנים טובות. כמה צריך להוקיר תודה לאנשים? כמה צריך? וואו! משיחה אחת, רבותיי, של שעה, בדרך אגב, לא מתוכנן, בנסיעה, מהיר אותך, אומר לך, בוא תקשיב, יש גם עולם אחר ממה שאתה ראית עד היום, בוא תשמע. כמה צריך להודות לשם על זה, שיש אנשים כאלה, שלא אכפת להם רק מעצמם, אכפת להם גם מאחרים. היה דווקא לא מזמן חג אהבה וזה, נכון? מה זה חג אהבה? להרבות אהבה בינינו. זה לא רק מסעדות ומתנות. אתה יודע מה זה ואהבת לך כמוך? אומרת התורה. כולם, ואהבת לך כמוך. אופטיקה אלפרין שם שלטים ברחובות, ואהבת לך כמוך, כבד את אביך ואת אמך, וכולם עושים לו לייקים, כל הכבוד. זה כתוב בתורה! זה לא כתוב על השלטים!
מיד אחרי זה כתוב, ואהבת לך כמוך, מיד אחרי זה מה כתוב? הוכח, תוכיח את עמיתך. אתה אוהב אותו? יופי, תעזור לו להשתנות. אתה אוהב אותו? מעולה. אתה יודע מה זה לאהוב מישהו באמת, מה זה לאהוב יהודי? זה לעזור לו. זה בוא אחי, בוא. אנחנו היינו חוטאים כל השנים. סיפר לי היהודי הזה, זה שלקח אותי לשיחת חברים. אמר לי, אתה יודע איך התחזקתי? במקום הכי טמא בעולם. שאמר הקדוש ברוך הוא צונאמי. בתאילנד. אומר לי, בחיים לא שמעתי 500-600 אנשים אומרים לך דודי. ביחד. זה זרם שהשם הכניס בי. זה תפילה אחת שמישהו אמר לי, בוא, בוא תשמע. ואמרתי את זה גם בשיעור האחרון פה. שיש הרבה, סליחה שאני אומר את זה, מתונפים, שמה אומרים לך? בוא תראה. לא בוא תשמע, לא בוא תשתנה, אלא מה כתוב? בוא תראה. אומרים לך, בשיעור, שומע איזה שיעור, איזה שיר יצא? בוא תראה מה פספסת. הוא אמר לי, בוא תראה מה פספסת, בוא. בוא אני אעזור לך. בוא חביבי, בוא. לא יכול להיות כפוי טובה אליו לעולם. אתם יודעים מה בזכותו הרבה דברים טובים קרה לי בחיים? שהוא לא יודע אפילו. כי הוא אמר לי, בוא. בוא תקשיב. כל שכן שבן אדם עוזר לך, ומרים אותך מהמקום שאתה נמצא בו. לפעמים זה שיחות עם אנשים עד 2-3 בבוקר, שרוצים להתאבד. אסור לכפור בטובה הזאת מעולם. הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על זה, על כפיות טובה, שכל הכופר בטובת חברו, כופר בטובת הקדוש ברוך הוא ממש. ואסור לכפור בשם. למה? הוא שולח לך אנשים טובים לעזרה. לא תמיש רע מביתו. אתם יודעים איזה עונש זה? אתם יודעים מה? זה לא יהיה לו טוב אף פעם, השם ירחם. ואומרת התורה, עד איפה? אפילו הגיש לך כוס מים. זהו, אתה אסיר תודה שלו לעד. מה, זה כלום כביכול. זה לא כלום. הכוס מים הזאת יכולה להחיות בן אדם. שהוא במדבר בשלושה ימים בלי מים. הכוס הזאת יכולה להחיות אותו. זה לא כלום, זה הרבה. כמה צריך להודות למישהו שנתן לך משהו קטן, כל שכן משהו גדול. אתם יודעים איזה סיפור אני שמעתי לאחרונה? בפסח האחרון זה היה, על איזה בת אחת שאירחה את אבא ואימא שלה בבית. ואבא, מה אני אעשה? ככה הוא אמר. אין לי. קניתי לכם לחג, מה הכושל קידוש? שתקדשו בת החג. זהו, אין לי משהו אחר, אני מצטער. אמרה לו הבת שלו, אמא, הכל בסדר, אבא, הכל טוב, לא קורה שום דבר. אין בעיה בכלל, הכל טוב. שמה את הטלפון בצד, רק מה שהיא שכחה לעשות זה ללחוץ על end. זה נשאר פתוח. והוא שמע את החתן שלו אומר, עכשיו חזרתי מקניות 2,000 שקל. זה מה שאבא שלך מביא לי כוס ב-20 שקל? הוא לא מתבייש. אבל שמעת את אבא שלי, אין להם. מה אין להם? לפני חודש הוא קנה לאח שלך כך וכך וכך. מה אין להם? לא מתבייש אבא שלך. ואבא שלה שומע את זה. הוא בא, התארח. הכל. שיחק אותה, הכל בסדר. אבל הוריד את הבת שלו מהירושה. הבן אדם הזה לא ייהנה מהכסף שלי. לעולם. אף פעם. למה? כי אסור להיות כפוי טובה אפילו ב-20 שקל. כל שכן אם חמיך עזר לך ב-200, ב-300 אלף, בבית. כל שכן. שהוא נכנס? ואם הוא עזר לך פעם,
אתה חייב לו כל החיים, נגמר הסיפור שלך. כל החיים. תמך, עזר, שמע, עזר לך. נתן לך את הבת שלו. שמי שיש לו בנות יודע מה זה שאתה נותן את הבת שלך למישהו. וואי, וואי. פרי מחמדו נתן לך. כל שכן שאתה צריך תמיד להודות לו. ולא להיות כפוי טובה אף פעם. אף פעם. כמובן שאני אומר החם, זה גם לחמה כמובן. זה כל המשפחה. תמיד. לפני כמה שנים, בצפון הארץ, אני לא אגיד את השם של המקום, כי אולי ישמעו את השיעור הזה, אולי לא. הייתה אמא אחת שלא הצליחה להביא ילדים 30 שנה, עם הבעל שלה. אומרים שהבעל שלה נפטר מהצער, והוא נפטר. היא החליטה לאמץ ילד, ימצא ילד. גידלה אותו, גידלה אותו, גידלה אותו, בגיל מסוים היא גם אמרה לו שמה, שהוא מאומץ. בגיל 18, הוא פתח את התיק אימוץ. ושהוא הלך לפתיחת תיק אימוץ וראה מי זאת אמא שלו, שאמא שלו הייתה כנראה נרקומנית לשעבר, אז הם גם אמרו לו שם בחברה הסוציאלית, שם איזה מישהו או מישהי אמרה לו, אתה יודע שגם מגיע לך חצי מהבית של אמא שלך הנוכחית עכשיו? אז מה הוא עשה? הוא הלך וטבע אותה בבית משפט, על חצי מהבית. והיא נתנה לו חצי מהבית. אחרי זה הוא גם לא גר בבית, הוא עזב את הבית, הוא הלך גר עם איזה מישהי. ואחרי זה, אחרי כמה זמן, המישהי הזאת נכנסה להיריון. עם הזמן, עם הזמן, הוא חזר לדבר עם אמא שלו. ככה, עם הזמן. נולד להם בן. האמא שלו אומרת לו, תראה, אני לא בטוחה. הוא לא דומה לך. הילד הזה לא דומה לך. מה אמא, מה הוא לא דומה לי? הוא דומה לי, הוא לא דומה לך שהיית קטן. אני יודעת מה זה שהיית קטן. אתה לא, זה לא דומה לך, זה לא זה. הלכו, עשו בדיקת אבהות, זה לא הילד שלו. זה לא הילד שלו! הוא מגדל ילד שהוא לא שלו. ואני רוצה גם לחדש לכם עוד משהו. האישה הזאת שהוא היה איתה, היא לא יהודיה בכלל. היא גויה. גם מבחינת היהדות הילד הזה גם לא שלו. למה? כי כפרת בטובה של מי שאימץ אותך. של מי שנתן לך. שמקום להיות זרוק ברחוב, באו וגידלו אותך. ונתנו לך. אתה הולך לגדל ילד לא שלך, ועוד מגויה. תראו מה הקדוש ברוך הוא עשה לו. אני אומר לכם רבותיי, זה סיפורים על קצה המזלג, על כפיות טובה לאנשים. שזו מידה שאיך אומרים המפרשים, כפויי טובה, בני כפויי טובה, היא מושרשת בכל יהודי. ויהודי צריך לעשות הכל כדי להתגבר על זה. כדי לא להיות חלק מזה, מהכפיות טובה הזאת. אתם בכלל מבינים למה אני מתכוון? זה לא עוד סתם שיעור. זה שיעור על החיים. כי את השיעורים תמיד מביאים מהחיים. אני יכול לקרוא לכם מהגמרות, מהכל. אין בעיה. אבל השיעורים הכי טובים זה שיעורים של החיים. שאתה מביא את החיים לשיעור. בואו תראו מה קורה לאנשים אחרים. ומזה תלמדו, לא לעשות. למה? אומר המדרש, כי כל המצער בני אדם יצטערו בניו. אתה היום מצער בני אדם? אין בעיה. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא גלגל עליך את זה. אבל על מי הוא גלגל חד ושלום? על הילדים שלך. ואני אומר לכם בתור אבא, אין דבר בעולם, בעולם שמצער הורים, שהם רואים את הילדים שלהם מצטערים. אין! זה כאילו אתה אומר לקדוש ברוך הוא, קח את הצער שלו ותעביר אליי.
אני לא רוצה שהוא יצטער. אם אתם לא רוצים שזה יקרה לכם, אל תצערו אנשים אחרים. אל תפגעו באנשים אחרים. אם אתה לא רוצה שתצטער הבת שלך, אל תצער את בנות ישראל. אם אתה לא רוצה שיזלזלו בבת שלך, אל תזלזל בבנות ישראל. כי לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה הוא. ומה שלא היית רוצה לעשות, שחד ושלום שיעשו לאחותך, אל תעשה לבנות ישראל. אל תעשה. ויותר גרוע מזה, כי זה פחות כואב. היותר כואב זה לבת שלך, שהיא בשר ובשרך. ורואים את זה בחוש היום. בחוש. אתה רואה את זה, בשטח. שמי שצייר את בנות ישראל מצטערות הבנות שלו היום. יש לי שני חברים קרובים כאלה. שראיתי מה הם עשו לבנות ישראל. הם יותר גדולים ממני. אבל ראיתי. והקדוש ברוך הוא לא פסח עליהם. לא פסח עליהם. לא רוצה להגיד לכם שזה יותר גרוע ממה שהם עשו. כי היום הדור הוא שונה. היום אתה רוצה לעשות למישהו משהו, אתה רק מצלם אותו בסיטואציה שהוא לא רוצה ונגמר הסיפור. זה יותר גרוע מהכל. אל תהיו כפויי טובה למה שהשם נתן לכם. אל תהיו כפויי טובה. יש בן אדם, השם נתן לו עושר, תשתמש בזה לדברים טובים. אל תשתמש בזה לדברים רעים. אל תקנה בזה דברים שהשם שונא. אל תעשה בזה מסיבות שהקדוש ברוך הוא שונא. למה? כמו שהוא נתן לך, ככה הוא גם יכול לקחת את זה. שהשם יתברך רוצה לגוע במישהו, הוא נוגע בו. בת ישראל, השם נתן לך יופי, אל תזלזלי בזה. אל תכפרי במה שהשם נתן לך, הוא נתן את זה לך ורק לך. לך ולבעלך בעזרת השם. זה לא של כולם, זה שלך ושל השם. עד שמתחתנים. לא לכפור בטובה שהשם נתן. לא לכפור בזה. אין כפיות טובה יותר מזה. מה שדיברנו על בין ילדים להורים, בין רב לתלמיד, בין חבר, בין חברים, בין משפחה, הכי גרוע מזה זה כפיות טובה לשם. נתן לך עיניים, שיהיה מה לראות ולא תראה. הוא נתן לך פה, שיהיה מה לדבר תמיד הרבה, לשון הרע ולא תדבר. נתן לך אוזניים, שיהיה מה לשמוע ולא תשמע. ידיים, רגליים, שיהיה במה לגעת, תמיד, ולא תיגע. אל תכפרו במה שהשם נתן לנו. זה מתנה. במקומות שאני מסתובב בהם כל היום, אני אומר לכם, זה מתנה מה שהשם נתן לנו. לא לכפור בזה. נתן לך דברים טובים, אתה בריא, אל תכפור בזה. אני לא אחד שמפחיד, אבל אין שבוע שלא מתקשרים אלינו, אזכרה, שיבה, אזכרה, שיבה, שיבה, שיבה. אתם יודעים איך שמחתי שהזמינו אותי לדרוש במסיבת הודיה סוף סוף? משהו, שמחות טובות אמרתי להם. עם ישראל במצב מאוד קשה. תמונות שלא יצאו מאיתנו מהראש עוד הרבה שנים. אמא, עם שתי הבנות שלה לידה בלוויה. יש, זו תמונה שאי אפשר להוציא אותה מהראש יותר. חיילים יורדים מהאוטובוס, יורים להם בפנים. זה תמונות שאי אפשר לשכוח יותר. אתם יודעים מה יציל אותנו? מהכפיות טובה? שבן אדם לומד תורה. שבן אדם שומע שיעורי תורה. שבן אדם עוזב את האיכס ובא לאור. שבן אדם מקבל את החושך שהוא נמצא בו ובא לתוך האור הגדול. שזה התורה הגדולה. שזה התורה הקדושה שלנו. שמלמד את האדם, אני אומר לכם, מניסיון, כל זמן שבן אדם לומד תורה, הוא מבין כמה הוא קטן והשם גדול. כמה הוא כלום והשם זה הכל. כמה הוא איזה בורא קטן והשם זה... אבל מי שאין לו תורה, הוא חושב שהוא גדול וכולם קטנים. הוא חושב שהוא זה הכל והכל צריך להיות סביבו, וכולם תמיד לחייך לו, והוא זה הכל, למה? הוא זה הוא. הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא מכיר את אותו, כי זה הוא כל הזמן. אבל מי שמכיר את השם, מי שמכיר את התורה הקדושה, מי שלומד על כיבוד הורים, לעולם לא יכפור בהורים שלו.
מי שלומד על בן אדם לחברו לא יכפור בטובה של החבר שלו אף פעם. הוא יודע לו, ישלח לו הודעות, תודה, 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 אלף פעם. מה עדיף להיות? בחברה של בן אדם שכל הזמן אומר לך תודה על כל דבר קטן, או על בן אדם שלא אומר לך על אף פעם כלום תודה? הכל זה מובן מאליו אצלו. אתם יודעים איזה חשוב זה בזוגיות? התודה, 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 הפרגון, זה דלק. זה דלק, זה דלק כל הזמן, זה דלק. פרגון, תודה, תודה. תודה על דבר כזה, תודה על זה. יש גברים, כבר אצלהם זה במוטו, שהכל כבר מסודר אצלהם בארון, טיק, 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 טיק. פעם אתה חשבת איך זה הגיע לארון? יש גם להבדיל, נשים כאלה. כל הזמן יש לה כסף בעובר ושב. חשבתי לך, הכסף הזה הגיע לשם פעם? לא חסר לך שום דבר. מי דואג לזה? נכון, הקדוש ברוך הוא, אבל בעזרת מי? חשבת פעם על זה? אתה מגיע הביתה, ריח של בישולים. חשבת על זה? מה יקרה אם יום אחד לא יהיה ריח של בישולים? בזכות מי זה? לא להיות כפויי טובה, רבותיי, לאף אף אדם בעולם, שזה מידה רעה, מגונה. וכל מי שרוצה להתחזק בה תמיד, ילמד את התורה שלנו הקדושה. ילמד אותה. אומרת התורה, תדעו לכם, נגיד לכם עוד משהו אחד לסיום. אומרת התורה, רחל ולאה היו גרים בבית של לבן, והם כל החיים היו רואים איך עובדים עבודה זרה. הם לא ראו אף פעם קדושה, הם תמיד ראו עבודה זרה מול העיניים שלהם. ושיעקב הגיע, הם ראו קדושה. אמרו, אנחנו רוצות ללכת אחרי הקדושה. רק אחרי יעקב אבינו. הביאו ממנו ילדים, והגיעו השבטים, והם כבר עמדו לצאת. אומרת התורה שרחל לקחה את העבודה זרה של אבא, לקחה את הטרפים, לקחה את הפסל וברחה, ביחד עם יעקב. אומר לבן ליעקב, ויאמר לבן אל יעקב, מה עשית? ותגנוב את לבבי. מה זה לבבי? זה הבנות והנכדים. ותגנוב אותי ולא הגעת לי? אתה לקחת לי את העבודה הזרה שלי? אתה לא מתבייש? חיית אצלי 21 שנה. איך אתה גונב לי את הטלוויזיה מהבית? אתה לא מתבייש? איך אתה לוקח לי את הפסל שלי? אמרתי, אני לקחתי את הפסל שלך? למה גנבת את אלוהי? למה לקחת לי את ה... למה לקחת לי את הפסל? אמר לו, אני? לקחת לך את הפסל? חד שלום. מה פתאום? אין סיכוי. אמר לו יעקב אבינו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. אם תמצא אצל מי זה, אני מבטיח לך, הוא לא יחיה. מהזרע שלי ומהבית שלי אף אחד לא גונב, אין דבר כזה. ומי שזה ימצא אצלו, הוא לא יחיה. אומר רשי, כללה של חכם, בחינם אפילו בא. את מי הוא קילל? את אשתו, את רחל. אומר, האשכול יוסף, חלילה להגיד שרחל היא כפויה טובה. חלילה. אבל אומר, שלמה היא נפטרה? שהיא הייתה מה? הייתה צריכה לשאול את הרב שלה. את יעקב. אומר האשכול יוסף, כי ככה היא דרכם של בעלי תשובה. להיות עזים בקדושה. כי הם בעלי תשובה. היה בה מקצת של כפיות טובה להורים. והיא נפטרה. אתה עושה צעד? שאל את הרב שלך. לפני שאתה עושה צעד. למה? תראה מה קרה. היה עליה לשאול את רבה. ככה אומר האשכול יוסף. אתה רוצה להפריש את ההורים שלך מעבודה זרה? מכל מה שהם עושים, תפלל עליהם. לא שוברים את הטלוויזיה. אבא, הייתי באיזה שיעור, שמעתי שזה אסור וזה אי, ובום! שמעתי כמה אנשים שעשו את זה, אתם צוחקים? שמעתי כמה אנשים שעשו את זה. רבותיי, מי שלומד את התורה הזאת, לא ישיב רעה אף פעם. תמיד הוא ישיב רק טובה למי שעשה לו. מי שלומד את הדברים האלה, אף פעם, אף פעם לא יהיה בן אדם חד ושלום בדרך עקומה. תמיד ילך בדרך של תורה, בדרך ישרה, בדרך המלך. תמיד. ועדיף תמיד מגיל צעיר.
שמים את הילדים במקומות כאלה של תורה, הם יגדלו תמיד, למה? למה? לדרך ארץ, למעשים טובים, יפה. למעשים טובים, לכיבוד הורים, לאהבת תורה, ליראת שמיים, לקדושה, לצניעות, תמיד! למה? אתה שמת אותם. שמעתי שאומרים, שהוא יגדל, הוא יעשה מה שהוא רוצה. מה מה שהוא רוצה? השם נתן לך שאתה תגיד לו מה לעשות. מה זה מה שהוא רוצה? בשביל מה הוא נתן לך ילדים, שהם יעשו מה שהם רוצים? אין דבר כזה. לזה אני אומר לכם, רבותיי, תבואו, תבואו לשיעורי תורה. שיעורי תורה משנים לאדם את התפיסה, משנים לאדם את החיים כולם. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לכם שבאתם. מי שבא מרחוק, מי שבא מקרוב, מי שהוא קרוב ללב שלי, מי שעדיין אני לא מכיר פה. תודה רבה לכם שבאתם, ואני מודה שוב פעם למשפחה היקרה הזאת, משפחת דתי היקרה, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם תמיד שמחה בבית הזה, שהם מארחים אותנו, בן פורת יוסף, ואני רואה שהקהל פה, ברוך השם, הוא גודל מפעם לפעם. התחלנו פה ב-10, אחרי זה עלה ל-15, אחרי זה 20, אחרי זה מפה לא היה מקום, העברנו את זה לפה, השתבח שם הולד, ואני שמח בזה מאוד, שהם נותנים קצת ממה שהקדוש ברוך הוא חנן אותם לכבוד השם יתברך, שאין מעלה יותר גדולה מזאת, שמזכים את הרבים. כל מי שמזכה את הרבים ככוכבי השמיים, זה מעלה ענקית שאין, שבזכות השיעור הזה אולי מישהו יפסיק להיות כפוי טובה. למשפחה, להורים, לאישה שלו, החברים, שאנחנו באנו ולמדנו פה עוד איזה סוגיה, עוד איזה מידה שראו להתרחק ממנה. ולהיות תמיד מה? מכיר טובה. חובת הלבבות אומר שהפנינה של היהדות, מה זה? הכרת הטוב. הפנינה של היהדות, שכל היהדות, זה הכרת הטוב. תמיד להודות לכל יהודי באשר הוא. שקדוש ברוך הוא יברך את המשפחה, יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. אני מודה לכם ששמעתם אותי. מקווה שהתחזקנו, התחזקתי אני, כן? כל שיעור אני אומר את זה וכל שיעור אני אגיד את זה. שאני הראשון שצריך להתחזק. אני הראשון שבא ומזהה בעצמי אולי איזה זגיגים של דברים ואני רוצה להתחזק בזה. תמיד. ולא להיות כפוי טובה. ולהיות תמיד מהאנשים שאומרים תודה, מכירים תודה. ותודה רבה לכם, משפחה יקרה. תודה רבה לכם על הכל. תודה רבה לכל מי שהגיע. אני מודה לכם מאוד מקרב הלב. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול בעזרת השם בטלפון 052-977-1033. ושוב אני אומר, תודה רבה למשפחה היקרה, תודה רבה לקהל הקדוש. יבורך כל הקהל הקדוש שהגיע והביא ותמך ועזר, ושנזכה בעזרת השם לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.